בדקה, דקה, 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 זה לא נראה נורמלי, כי זה פייסל בדקה. איך זה יש פייסלים הפכו משעה לשנייה? איך זה משעה זה עובר רק לשנייה? כן, וואי, כמה המערכונים האלה. כל פעם המערכון הזה הפך להיות יותר קצר ויותר. ואתם קיבלתם את המערכון האחרון. המערכון בדקה. ספיישל מערכון בדקה. יאללה, אנחנו צריכים להספיק. עשיתי את המערכון הזה רק בדקה. אז אוקיי? כן, מערכון בדקה. זה לא נראה לך, זה לא שנייה. כן, מערכון בדקה. זה לא לוקח לא שעה. כן, זה מערכון בדקה. זה יותר מדי משנייה. כן, זה מערכון בדקה. מערכון בדקה. המערכון בדקה נגמר. מה זה, זה היום מה זה קצר? מה, זה היום מה זה קצר?